ما يصير شاني روسي دمسو لعام إسرائيل شاني نحن تريخيم اللي تحزك بات شوبا بكل هالسوق يمشي اليهودين تصريخيم شي تحزكو بات شوبا على هالنستار تصريخيم لحزور بات شوبا هايم كل ما شي عسي عسي وتو بكفانة توبا عسيم عزرا لزعاني אבל אחר כך אנחנו מוצאים ממנו משהו, אז זה לא עזרה, אין לנו מצווה. אשתי מבטיחות לברכה והצלחה. אמית, זה המבטיח הגדולה. וכיבוד אב ואם, זה המבטיח השנייה. אם אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לשכוח כל דבר. נשים את הלב שלנו, שאנחנו מדברים מלב. צריך שנלך עם שליח ציבור, מילה מילה אחת, מכל החזרה. יש לו בעיה בפרנסה בגלל שחושב על הלוקסוס, חושב על דברים מיותרים, יותר מה שחושב על האוכל שאין לו ברירה ממנו. צריך שיהיה שלום יהיה בכלל. ותהיה הצלחה ותהיה שלום בית ותהיה ברכה במשפחה. צריך שהחילוני לא ישנא את הדתי, צריך שהדתי לא ישנא את החילוני. איזה דבר הכי חשוב שדיבר משה בין ישראל? אחדות. צריך בין ישראל שיהיו רימון אחד. אם אתה חותך את הרימון, הגרעינים מתפזרים. אם נשאר הרימון שלם, הגרעינים כולם ביחד. הוא אחד, אנחנו צריכים להיות גם עם אחד. שלום הוא רפואה. רק הם קיבלו שלום. אנחנו קיבלנו רק מכות יותר חזקות מהמכות שהיו לפני השלום. הבינו את הסכנה לתוך הבית שלנו. לא נעשה שלום עם זה ואחר כך, עם זה ואחר כך נחלק להם את כל המדינה ולא יספיק לנו. בכל העולם שונאים אותנו. אז מי ששונא אותך, אתה תשמע לו? לא שומעים לשונא. צריך שאנחנו נמלא הרצון של העם שלנו, לא הרצון של אומות העולם. הנשק שלנו, יש לנו נשק שאין לאף אומות העולם. מה הנשק שיש לנו ואין להם? תורה ומצוות ומעשים טובים.